שלום. איזה שלום? כל יום הדרגות על הציר. יום אין לך מזוזה, הגוין, אה? אוקיי. שלום. רואים איפה. מה קורה? תקשיבו חבר'ה, צריך לחשוב על תסריט טוב, משהו איכותי, הרבה זמן לא צילמנו. רעיון לסרטון, וואי. לא לחשוב. רעיון, יש לך רעיון. רעיון. לא, אין לי רעיון אחי, אין לי רעיון. לי יש רעיון, זה הולך ככה. אני יוצא מהבניין, יום חמים, נעים. הולך לי הכל בצ'יל, זה רואה חתול, הולך לזרוק את הזבל. אני מתקרב לפח, זורק את השקית, מסתכל למעלה, ופתאום אני קולט חללית חייזרים ענקית, מטור! לא, עזוב, יא משוגע, איך אני אעשה את זה בריחה? חללית חייזרים? מה, אתה מפגר? עזוב, יש לי רעיון, זה הולך ככה. וואלה, אתה נער יושב, חרבן לך, קשה לך. נא, אתה לא מבין מה קרה! וואו, יש לי כוחות טלפורט! מה אתה מטומטם? אתה לא רואה שאני מחרבן? לא, בסדר. אתה גם מחרבן בדלת פתוחה, שתדע, זה לא מקובל היום. נראה לכם שאני עושה את זה? אני לא מוכן להצטיין למכנסיים. בסדר, מה אתה מתלהב? כולם מכנסיים. מה אתה אומר, נבו? מה אני חושב? אני חושב שאתם אפילו לא בכיוון בכלל. אתם רק לוקחים את זה להומור עוד יותר עדוד ממה שאנחנו כבר עושים. די, התבגרנו. איך התבגרנו? תראה איזה זקן יש לך, אתה נראה כמו שהיד. אגב, שהיד, לי יש רעיון. לא, אני בחיים לא אתלבש עם בחום הזה. יש לי רעיון. מה זה? קר פה. איך הגענו לפה? מה קר פה? באמת קר. נו, מה אומרים? יש לי רעיון! איפה השירותים? שם, שמאלה. לא, נבו, אנחנו מצלמים פה. סליחה. לא מפריע. תפוס. אז איפה היינו? יש לי רעיון! אין לי רעיון לתסריט. יש לך רעיון? איזה רעיון? נער, יש לך רעיון? לא, תקף לי המוח. מה כולה ביקשנו? תסריט טוב, מגוון, מלא סיטואציות, אפקטים, השקעה, אולי קצת עירום. יש לי רעיון. בוא נעשה סרטון על זה שאנחנו מחפשים רעיון, ובעריכה נראה רעיונות של כל אחד. לא טוב, חלש. כן, מי יראה את זה בכלל? מי כבר יראה את זה? בן זיקרי. כן. עזוב, ותר. לא. אחר הרעיון, איבו.